מחזיקה את זה. Today is October 31st, 2023. My name is Natalie Mann and I'm interviewing Maayan Weiss for the USC Shoah Foundation. We're at the David Hotel in the Dead Sea. The interview will be conducted in Hebrew. כפי שאמרתי, אם תרצי לעצור מתישהו, אנחנו פה רק לשמוע מה שאת רוצה לספר לנו. ונתחיל את הרעיון. היי מעיין, אני אשמח אם תוכלי להציג את עצמך, לספר לנו קצת על עצמך. אני מעיין וייס, בת 23, גרה בקיבוץ בארי, סטודנטית למשאבי אנוש. בואי ספרי לנו על 7 לאוקטובר. ב-7 באוקטובר באמת קמנו בסביבות 6:30 בבוקר לכל אזעקות ופיצוצים. עוד לא הבנו וקלטנו מה קורה, שיש המון מחבלים בבארי. אני ואחותי הגדולה גרות כל אחת בדירה בבארי, ובבית של ההורים שלי, אחותי הקטנה עדיין גרה איתם. הבית של ההורים שלי, השכונה שלהם, חטפה הכי קשה את האירוע. אבא שלי יצא ב7:15 להגן על הקיבוץ, הוא בצוות צחי, צוות חירום יישובי, ומאז לא שמענו ממנו. הוא מוגדר כנעדר עד היום, כמעט 3.5 שבועות אחרי האירוע. לאחר מכן אחותי, בת 18 ואמא שלי בת 56, נשארו לבד בבית, בממ"ד. בשעה 10:30 הם שמעו שהמחבלים פורצים הביתה. אחותי נכנסה מתחת למיטה של הממ"ד, וברגע שהם פרצו את הדלת של הממ"ד, הם ככל הנראה ראו רק את אמא שלי וחטפו אותה. אחותי הקטנה ממש כתבה לנו בוואטסאפ המשפחתי, חוטפים את אמא, חוטפים את אמא, היא ממש ראתה את זה. ואחרי שהם לקחו אותה, הם הציתו את כל הבית. אחותי במהלך השעה הזאת מתלוננת על קשיי נשימה. ב-11:30 היא כבר ממש אומרת לי ולאחותי הגדולה, אני לא מצליחה לנשום. אמרנו לה, תצאי מהחלון של הממ"ד ותנסי לרוץ לשכנים. היא באמת יצאה מהחלון של הממ"ד. היא אמרה לנו, אני לא יכולה לרוץ לשכנים, יש פה המון מחבלים, המון אש, אין לי איך. אז אמרנו לה להתחבא בשיח. אז היא באמת הצליחה להתחבא בשיח, אבל המשפט האחרון, לפני שנותק גם איתה הקשר, היה שמחבל עובר מולה. ואז נותק איתה הקשר. לפני כן היא כן הצליחה לשלוח לנו מיקום בזמן אמת בוואטסאפ, שהראה שהיא מתקדמת לכיוון עזה. ובעצם מהשעה 11:30 בבוקר זה רק אני ואחותי הגדולה מתקשרות, כל אחת בדירה שלה לבד. אנחנו חולצנו רק ב-11 בלילה, והגענו לפה, לים המלח. וואו, אז כל אחד גרה בדור הצעיר? כן, לכל אחד מאיתנו יש דירה, אנחנו גרות בנפרד, אבל בבארי. ובדירה, מה יש בדירה? איך זה? יש חדר ממ"ד? איך זה? חדר ממ"ד, שהוא החדר שינה שלנו, וסלון, דירה קטנה, 2 חדרים. כל אחת לבד בחדר כן. שלה, מתמודדת עם כן. בלי חשמל, בלי אוכל, בלי מים. הטלפונים עבדו? עבדו לנו הטלפונים, הצלחנו להסתדר עם הבטריה, אבל גם לא יותר מדי. כל רבע שעה שלחנו הודעות אחת לשנייה לוודא שהכל בסדר, אבל גם לא להשתמש יותר מדי בטלפון כדי לשמור על הסוללה. אנחנו חשוב לנו לשים באמת את העניין של החטופים, בתור מישהי שהמשפחה שלה שם, להחזיר אותם כמה שיותר מהר הביתה. הם כבר 3.5 שבועות שם, לא יודעים באיזה מצב. ואבא שלך
אימא שלך ואחות ואחותי הקטנה, נכון. אבא שלי נהדר, ואימא שלי ואחותי חטופות. את יכולה להסביר לנו בעצם איך מגדירים אם מישהו נהדר או מישהו חטוף, שאנשים יבינו? הצבא עדכן אותנו שאימא שלי ואחותי חטופות, ועצם זה שלא יודעים מה קורה עם אבא שלי, האם הוא חטוף, האם הוא בחיים, אנחנו לא יודעים. עצם זה שאין מידע עליו, אז הוא מוגדר נהדר. ועליהם יש את המידע שזה ועל אימא שלי ועל אחותי יש מידע ודאי שהן נמצאות בעזה. אתם לא יודעים מה המידע. אנחנו לא מספרים לנו על סמך מה אמרו את זה. אנחנו לא יודעים מה מצבם הבריאותי. אנחנו רק מקוות שהם יחזרו אלינו במהרה. מה אתם עושות כרגע בזמן הזה? איך אתם מעבירות את הזמן? מה אתם אנחנו ביחד פה? חצי שבוע בים המלח, חצי שבוע בתל אביב עם קצת משפחה. מיום ליום מנסים, צריך לבנות מחדש את החיים. איזשהו מסר שאת רוצה שהעולם ישמע, כי רק לחדד את עניין החטופים, שחייב להחזיר אותם ועכשיו. מה את חושבת שצריך לעשות בשביל זה? זה לא תפקידי, זה התפקיד של הממשלה, של הצבא. אני כרגע בתור אזרחית שהמשפחה שלה נמצאת בעזה, רק רוצה שהם יחזרו במהרה ובשלום, בבריאים, ככל שניתן. יש לכם פה אולי את התמונות שלה? את הפליירים, כן, הנה הם נמצאות פה. כן. זאת נוגה, אחותי. איזה פייסייה במשפחה. זאת אימא שלי. וואו, אתם מדברות על אימא. כן. ולאבא שלי אין, כי הוא לא חטוף, הוא נהדר. יש לכם משהו להגיד על העניין הזה של הפוסטרים ששמים בכל העולם שאנחנו רוצים שאנשים יראו את הפרצופים ושיבינו שיש חיים מאחורי התמונה. יש משפחות, יש אנשים שמחכים להם בבית. למרות שנחזרו בהקדם. הלוואי. אני מרגישה כן. אח שלי, אמא הדוד שלי, גיל בויום, נרצח יחד עם הבן שלו, ענבר בויום, בן דוד שלי. גם גרים בקיבוץ בארי. המשפחה עברה טלטלה, עדיין עוברת. יכולה לספר מה עבר עליך בממ"ד בשעות האלה? איכשהו זמן עובר, כאילו... מתפללים, מקווים לנס, חסרי אונים, אין לי מה לעשות, זה אני והטלפון. אין מה, גם אם חס וחלילה הם פורצים לי את הממ"ד, אין לי מולם שום... אין לי מה לעשות. סגרת את לא, סגרנו את הדלת, לא ידענו שצריך להחזיק. גם אם הייתי מחזיקה, אני לא יודעת כמה זמן הייתי מצליחה להחזיק ככה. ואני מניחה שהם היו יותר חזקים ממני. אבל אליי ולאחותי לדירות הם לא הגיעו. כן שמענו כל הזמן צרורות, בלי הפסקה, אבל לדירות שלנו לא פרצו. תודה לכם על הבמה.